שלום, אני אבא קריר ואני עובר לסעודיה. הציעו לי מלא כסף לעבור ליוטיוב הסעודי. ומלא כסף, מדובר בסכומים, כסף של גמלים ונפט. מלא כסף. אני לא יכול להגיד לו להצעה כזאת. עכשיו חגגתי, שפכתי לעצמי שמפניה על הראש, נשפך לי גם על החולצה. ככה זה, גרביטציה, אתה שופך על הראש, בום, נשפך על החולצה. מה לעשות? הייתי צריך אולי ללבוש ניילון. בכל אופן, אני מאוד שמח, אני חותם עכשיו בליגה הסעודית. אני הולך להיות ביוטיוב הסעודי, ביוטיוב הסעודי, ביוטיוב הסעודי, אני הולך להיות ביוטיוב הסעודי. חתמתי בסעודיה, אני עובר לסעודיה, ביוטיוב הסעודי, ביוטיוב הסעודי.